שלום, שמי יערה. אנחנו נלמד היום ביחד את ספר שופטים, פרק ט', סיפור שנקרא משל יותם. בואו נצא לדרך. אז מה נעשה היום? נלמד על מעשיו של אבימלך בן ירובעל וגדעון, ועל אחיו הקטן יותם. מי הוא, מה הוא, מה הסיפור שלו? תכף נדע. נבין מהו משל ומה רצה יותם להביע. אתם כבר מבינים שיש פה איזשהו סיפור קטן, סיפור בתוך סיפור, ואותו אומר יותם, והוא רוצה להעביר שם איזשהו מסר. נלמד על אחריתו של אבימלך, מה קרה בהתחלה, מה קרה בסוף, נסכם את השיעור בקצרה, ותקבלו משימה לסיום. בבקשה תתארגנו לשיעור עם מחברת וכלי כתיבה למשימות שיהיו בקרוב. אוקיי, נכיר את אבימלך ואת מעשיו, נלמד מהו משל, נעסוק במשל יותם, ונדבר על מנהיגות, ונשאל מה מותר ומה אסור לעשות כדי לשלוט, או מהי מנהיגות טובה, איכותית, מיטיבה, ערכית, כל זה עולה גדול מאוד פה בשיעור הזה. אוקיי, בואו נבין קודם כל מי הוא אבימלך. אבימלך הוא בנו של גדעון, ירובעל, יש לו 70 אחים, והוא אומר את הדבר הבא. וילך אבימלך בן ירובעל שכמה, לעיר שכם, אל אחי אמו, וידבר, מה טוב לכם? המשול בכם 70 איש, כל האחים שלי, אם משול בכם איש אחד, עצמכם ובשרכם אני. אבימלך מתיימר, רוצה למלוך. לא סתם למלוך, אלא להיות מלך. הוא מנסה למכור את זה לאזרחי שכם ולהגיד, מה אתם רוצים עכשיו, ש-70 איש ינהיגו אתכם? אני מציע לכם את עצמי. אבימלך מנסה להשתלט על שכם בעזרת אנשים ריקים ופוחזים. הוא לא בדיוק לוקח את אנשים המשכילים, הערכיים, הוא לוקח ככה חבר'ה שיריצו אותו, אוקיי? הוא לא בדיוק בוחן אותם, את האישיות שלהם, את המעשים שלהם. עכשיו, אנשי שכם מתרגשים, הם מאוד מקווים שאבימלך ייתן להם טובות הנאה ויטיב עמם. זה כדאי להם. הם רוצים, נורא חשוב לדעת שעד עכשיו לא היה מלך בישראל, ופתאום הרעיון הזה למלך, ועוד מישהו שכל כך מתלהב לעשות את זה, אין ספק שרבים מאנשי שכם מתלהבים לרעיון. אבל אח אחד קטן, אולי הכי קטן, אני לא יודעת, של אבימלך בורח, לא מוכן לקבל את הרעיון הזה. אני מזכירה לכם שהוא רצח את כל האחים שלו. אחד קטן, יותם, מצליח לברוח. הוא עולה על הר, שתכף נזכיר את שמו, ואומר את הדבר הבא. זה נקרא משל יותם. אני אקרא את זה, שימו לב למילים שמסומנות בצהוב. הוא מספר סיפור על עצים, תכף נבין מה בדיוק זה שייך. הלוך הלכו העצים למשוך עליהם מלך, ויאמרו לזית, מולך עלינו, ויאמר להם הזית, החדלתי את דשני, את הדשן שלי, את האיכות שלי, של הפרי שלי, אשר בי יכבדו אלוהים ואנשים
והלכתי לנוע על העצים, האם אני אוותר על הטוב שלי, ותכף נדבר על הזית, יש בה הרבה דברים טובים, ואני אלך לנוע על העצים, זאת אומרת למלוך, ויאמרו העצים לתאנה, לחיית מלכי עלינו. ואת אומר להם התאנה, החדלתי את מתקי ואת תנובתי הטובה, את הפירות שאני מניבה והלכתי לנוע על העצים, אני אוותר על משהו כל כך טוב שאני עושה ואלך להיות מלך העצים. ואת אומר להם הגפן, החדלתי את תירושי, את היין שלי, המשמח אלוהים ואנשים, והלכתי לנוע על העצים. ויאמרו כל העצים אל התד. התד הוא עץ שלא מניב פירות שאנחנו אוכלים אותם, הוא עץ סרק, ומה שעוד מאפיין אותו זה שיש לו הרבה מאוד קוצים. ויאמרו כל העצים אל התד, לך אתה מלוך עלינו. ויאמר התד אל העצים, אם באמת אתם מושכים אותי למלך עליכם, בואו, חוסו בצילי, בואו שבו בצילי. ואם אין, תצא אש מן התד ותאכל את ארזי הלבנון. אם לא תעשו מה שאני אגיד לכם, רעה ומרה תהיה אחריתכם. אז קודם כל בואו נבין מה זה משל. יותם לא מתכוון לספר לנו סיפור על עצים. משל זה סוגה ספרותית של סיפור שיש לו מוסר השכל וחשיבותו היא מעל הסיפור עצמו. הוא לא מספר לנו סיפור על עצים ולמה כל עץ לא נענה לקריאה להיות מלך. הוא רוצה להעביר פה מסר. נדבר עוד מעט על המסר הזה. אבל בואו רגע נזכיר את הר גריזים. יותם עולה ואומר את המשל שלו על הר גריזים. אני רוצה להזכיר לכם שלפני שבני ישראל נכנסו לארץ, עוד כשמשה היה, הם עולים להר גריזים ומחדשים את הברית בין אדוני והעם. משה רוצה להעביר אותם ולהטעין אותם בכל המסרים הטובים והחשובים של הקשר הזה, של המחויבות הזאת, זה נעשה גם על הר גריזים. אולי לא במקרה יותם אומר שוב, עולה שוב על הר גריזים ומעביר מין מסר כזה דווקא שם. והדבר הבא היא הבחירה למשול ולהנהיג במה היא כרוכה, אוקיי? כל אחד מהעצים אומר, האם אני אוותר על מה שאני עושה כדי ללכת לנוע על העצים? יש פה ויתור, אוקיי? ללכת למשול זה לוותר אולי על משהו שהיה לך יותר נוח, יותר קל, אבל כשאתה בוחר להנהיג יש לך תודעת שליחות עצומה. בואו רגע נדבר על העצים האלה שמזכירים. הזית, התאנה, הגפן והעתד. אז על העתד כבר אמרתי לכם מילה. אבל בואו רגע ננסה להיזכר מה אנחנו יודעים על העצים האלה, שהוזכרו במשל. למה דווקא הם? ומה הייחוד של כל אחד מהם? מה הם לא רוצים להפסיק לעשות? וכל מה שאתם יודעים על העצים האלה. אז במחברת, מה אתם יודעים על כל אחד מהעצים שהוזכרו במשל? שם הפרי, שימושים של העץ, בואו צאו לדרך.
אוקיי, אז בואו רגע נגיד ככה. הזית, התאנה והגפן, שלושתם, הם חלק משבעת המינים שהתברכה בהם הארץ, והם באמת עצים נפוצים בארץ ובכל האזורים הים תיכוניים. עכשיו בואו נעבור אחד אחד. בואו נתחיל בזית שנמצא מצד שמאל למעלה. נו, מי מכם לא יודע, הזית, הזיתים, הזנים הטובים של הזיתים, שמן הזית הטוב שעושים מזיתים. עץ הזית שימש לתעשיית, משמש לתעשיית רהיטים, עץ איכותי מאוד, וכמובן הזית שהוא סמל של השלום, יונה עם מלא של זית מסיפור נוח, אז הזית מתקשה לוותר על כל הדברים הטובים שהוא עושה. כל אחד רוצה לעשות את מה שהוא טוב בו. מימין לזית נמצאת התאנה. הפירות הטובים של התאנה שאנחנו אוכלים אותה. כשמייבשים את התאנה מקבלים את הדבלה, שגם היא פרי נהדר. אתם יודעים שמהחלב של התאנה מרפאים פצעים ויבלות? הוא עץ שגם יש לו נוף רחב והוא נותן הרבה צל. בואו נרד למטה אל הגפן. הגפן שמסתרגת לה על גדר, על שכחה, נותנת צל, והפירות הנהדרים של הגפן, אנחנו מכירים את זה בתור אשכולות של ענבים, או בתור צימוקים כשמייבשים את הענבים. וכמובן היין, היין שמשמח לב אדם, איך אפשר לוותר. ומצד שמאל אתם רואים את האטד, אתם רואים אותו מאובק, ודי חסר חן, ולא סתם בוחר בו יותם, נבין את זה אולי קצת בהמשך. בואו נמשיך. המשך משל יותם. אז לכל משל יש מוסר השכל. יש משהו שהסיפור הקצר הזה רוצה ללמד, וכמו שאמרתי לכם קודם, יותם לא מספר סיפור על עצים, הוא רוצה להעביר מסר. אז בואו תנסו בעצמכם להגיד, מה התכוון יותם לומר בספרו, בסיפורו, סיפור על עצים? מהו מוסר השכל? הלקח. נסו לכתוב משהו במחברת. אז מה חשבתם? יותם בוודאי מבקש להעביר פה מסר לגבי האח שלו, לגבי אבימלך, מה הוא חושב עליו, אוקיי? הוא מנסה להגיד שהוא מסוכן, אוקיי? כל זמן שתהיו איתו ותעשו מה שהוא אומר, הוא יהיה נהדר איתכם, אבל אם תעיזו להמרות את פיו,
יצא ממנו כוח ואלימות. אני רוצה להעלות פה משהו שנקרא אינטרס אישי מול אינטרס כללי. כיצד זה בא לידי ביטוי במשל יותם? אז כל אחד מהעצים, הזית, התאנה והגפן, הכי רוצים לעשות את מה שהם טובים. מי מאיתנו לא רוצה לעשות את משהו טוב? מה הסיכוי שנפסיק לייצר את הפירות הטובים וכל היתרונות האחרים שלנו ונלך לנו על העצים? טוב לנו במה שאנחנו עושים. כי כשאני הולך למען אינטרס כללי, אני מוותר. אני מוותר אולי על הנוחות שלי, על הוודאות שלי, אני הולך למשהו לא נודע. אני צריך להיות מאוד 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 נחוש ומגויס, וצריכה להיות לי מוטיבציה עמוקה, וצריך להיות לי רצון עצום, ומחשבה שאני יודע להניג ואני יכול להניג. אין לי ספק שגם אתם חוויתם חוויה כזאת. אני קוראת רגע את המשימה ואני אסביר קצת יותר. רשמו דוגמה מחייכם, שבה עמד אינטרס אישי מול כללי. ביקשו מכם לעשות משהו, הציעו לכם משהו, אוקיי? ואתם שקלתם האם אני נענה לאינטרס האישי שלי, לרצון שלי, או אני נענה לאיזושהי קריאה של הכלל. ספרו סיפור כזה, במה בחרתם ותנמקו למה. מרתק. היה יכול להיות מרתק לשמוע עכשיו את הסיפורים שלכם. למשל, אולי הציעו לכם להיות בוועד הכיתה ולנהל משהו בכיתה. אולי הציעו לכם להופיע באיזשהו מופע בחוג שלכם או בבית הספר. אולי הציעו לכם לארגן את האחים שלכם למשהו. אוקיי, ואז עמדתם מול המשימה ואמרתם, אני הולך על זה. בא לי לקחת אחריות, כנראה שהם מציעים לי אז סומכים עליי, האינטרס הכללי, או שאמרתם, מפחיד אותי להיכשל, גדול עליי, אני לא בטוח בעצמי. בטח עמדתם בפני בחירות כאלה, וזה בעצם מה שמנסה יותם להמחיש במשל שלו. נעבור הלאה. אוקיי, אבימלך הופך להיות מלך. מי שומע את משל יותם, מי מגיב למשל יותם. הוא נשאר טקסט מאוד מאוד משמעותי ומכונן, ומזכירים אותו בהרבה הזדמנות. אבל בואו נראה מה קורה עם אבימלך, והאם המלוכה שלו באמת מבטיחה. וישר אבימלך על ישראל 3 שנים. וישלח אדוני רוח רעה בין אבימלך ובין בעלי שכם,
ויבגדו בעלי שכם באבימלך. בעצם פורצת מלחמת אחים. כנראה שמהר מאוד מגלים אנשי שכם שאבימלך לא בא להיטיב איתם. שיש לו איזה יצר של שררה ושלטון, והוא רוצה להניג והוא רוצה להוביל, אבל הוא לא בדיוק מוכשר לכך, ופורצת מלחמת אחים. ומתחילים להפיל חללים מכל מחנה. עד כדי כך שהוא מפרק את העיר ומנטץ אותה. ואנשי העיר עולים על מגדל, מתבצרים, והוא מלא באש את המגדל, ורבים אנשי שכם נופלים חללים. ומי שנשאר בורח לעיר אחרת ומנסה להתבצר בה, אולי להבטיח את קיומם שם. ואבימלך מגייס את כל האנשים, אתם זוכרים, הריקים והפוחזים שהיו איתו בתחילה? הוא ממשיך לנהל מלחמה גם כשאנשים עוברים לעיר אחרת ומתבצרים על מגדל, והוא שורף את העיר והוא מנטץ את המגדל. אבל אז קורה משהו דרמטי. אישה אחת, אני קוראת את הפסוק, ותשלך אישה אחת פלך רכב על ראש אבימלך ותרץ את גולגלתו. אתם רואים בציורים שצירפתי למצגת מצד שמאל שוב את דורי הצייר המפורשם שמצייר את הסצנה הזאת של אבימלך שנלחם מול האנשים המתבצרים במגדל. ומימין אתם רואים פלח רכב, זה בעצם האבן הזאת, שכב ורכב. רכב זאת האבן שתוכנת את הזיתים שמונחים בין השכב והרכב כדי להפוך אותם לשמן. אישה אחת, אישה, עולה למגדל וזורקת מלמעלה אבן, והאבן הזאת פוגעת באבימלך. אבל הוא לא מת במקום, הוא רק פצוע. וכשהוא מבין שמי שפצעה אותו ופגעה בו זה אישה, הוא לא יכול לשאת את העלבון. והוא מבוקש מהנער שלו שיהרוג אותו. תחשבו על זה, למות בידי אישה. איזה השפלה זה בשבילו. וכל מה שאנחנו מדברים על מעמד האישה, ומה היה מעמדה בימי הסיפור, בימי תקופת השופטים, ומה מעמדה היום, אבימלך לא יכול לשאת את העלבון שאישה היא זאת שפצעה אותו, והוא מעדיף למות. הסיפור הזה מעלה לנו הרבה שאלות על מנהיגות, על תכונות חיוביות ושליליות. אז אמרנו על מנהיגות שצריך נחישות, וצריך יכולת לסחוף אנשים, וצריך התלהבות, וצריך איזושהי אמירה, מה אני בדיוק רוצה לעשות, לאן אני רוצה להוביל. בואו רגע נדבר על אבימלך. יש לו גם כמה תכונות חיוביות. בואו תנסו במחברת לכתוב שתי תכונות חיוביות ושתי תכונות שליליות של אבימלך. אנחנו נעסוק הרבה במהלך השיעורים שלנו בתנ"ך בשאלת המנהיגות. ואולי נגבש לנו לאט לאט את התובנה מי הוא מנהיג טוב. איזה מנהיג אנחנו רוצים? זה ישמש אותנו גם היום. אז תתחילו.
אוקיי. אז בואו נתחיל מהתכונות החיוביות. מה כתבתם, מה חשבתם? אני חושבת שהיכולת הזאת לסחוף אחריו אנשים היא תכונה חיובית. מנהיג לא יוצא לבד לדרך, הוא צריך אנשים שיאמינו בו. ואבימלך מצליח. הוא אוסף אנשים שממליכים אותו, לא היה קודם מלך בישראל. זה משמעותי. עוד תכונה חשובה שלו זה הנחישות. הוא יודע מה הוא רוצה. הוא הולך בדרך שלו, הוא נאמן לדרך שלו. לא תמיד אנחנו אוהבים אותה, אבל הוא יודע לאן הוא מוביל. והתכונות השליליות כמובן ידועות. הוא הולך בעוצמה, הוא מוכן כדי לזכות בשלטון ובשררה, להרוג אנשים, לשרוף ערים, לפגוע באנשים. ויותם מזהיר אותנו מכל התכונות השליליות האלה של אבימלך. הוא כאח הקטן, הוא כנראה מכיר אותו. הוא מצליח לשרוד ולברוח מפניו, אבל הוא ראה הרבה דברים שליליים שאבימלך לא יכול איתם להיות מנהיג, והוא מנסה להזהיר באמצעות המשל שלו. סיכום השיעור. מה למדנו מסיפור משל יותם? תובנות על סוגי מנהיגות. תחשבו ילדים הרבה פעמים על בחיים שלכם, בחיים שלכם כילדים ובחיים שלנו כמדינה, על מנהיגים שלנו. איזה מנהיג אנחנו רוצים? איזה תכונות שלו אנחנו מעריכים? אין אדם חף מטעויות ואין אדם מושלם, אבל מה אתם מעריכים? אולי תחשבו על מנהיגים שלנו בהווה או בעבר. דברו על זה גם עם ההורים. ודבר נוסף זה שימוש במשל לבטא תופעות במציאות. זה חכם מאוד להגיד את הדברים ככה, לקחת מרחק מהדברים, לספר על סיפור תמים לכאורה שיש בו מסר. צריך להיות מאוד נבון וחכם להמציא מין סיפור כזה. עכשיו בואו לסיכום השיעור, נדבר על מנהיגות. אני קוראת את המשימה. בחרו מנהיג תנכי. אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, משה, יהושע, אחד מן השופטים. מי שככה מונח לכם הסיפור שלו טוב טוב בזיכרון ואתם יכולים לשלוף. וכתבו 5 תכונות חיוביות של המנהיג שבחרתם וכיצד כל תכונה באה לידי ביטוי בהתנהגותו. אם אתם לא מצליחים לכתוב 5 על מנהיג אחד, אז תכתבו 5 של מנהיגים שונים. אבל בואו נחדד ונעלה על נס את התכונות החיוביות שאנחנו מצפים ממנהיג, ושאבות האומה, אברהם, יצחק, יעקב, משה רבנו בוודאי, זכו להתברך בהם. תנסו.
מסקרנת מי בחרתם, אולי חלק מהסיפורים כבר קצת רחוקים מכם ואתם לא זוכרים. אז כדי להדגים את המשימה, אני אבחר כמה מנהיגים ואגיד עליהם כמה דברים. בואו נזכר באברהם. אז קודם כל, אתם זוכרים שאברהם מצווה לעזוב את הארץ שלו, את אור כשדים, ללכת לחרן ולבוא לארץ? איזה אומץ נדרש לעזוב את כל מה שאתה מכיר ואתה יודע כדי ללכת אל הלא נודע? אומץ. בואו נזכר כשאברהם מקריב את בנו הולך לעקדת יצחק, להעלות אותו לעולה על הר המוריה. יש לנו הרבה קושי עם הסיפור הזה, אבל מצד שני, איזה נאמנות לאלוהים, איזה מסירות, איזה ביטוי של נאמנות מוחלטת לאלוהים בסיפור העקדה. בואו נזכיר עוד משהו על אברהם. אתם זוכרים שהוא מתווכח עם אלוהים על סדום? האם יהרסו עד סדום? אם יש שם 50 צדיקים, 45 צדיקים, איזה חוש צדק מפותח יש לאברהם שהוא לא מוכן שעיר שלמה תיהרס בגלל כמה חוטאים. בואו ניקח משהו ממשה. אתם זוכרים שמשה אמר שהוא כבד פה, כבד לשון, הוא מגמגם והוא לא יכול להניג את העם? איזה צניעות גדולה יש שם למי שנחשב לאחד המנהיגים הכי גדולים שלנו. בואו נגיד משהו על יהושע. אתם זוכרים איך יהושע מוביל את העם בכיבוש כנען, כשנכנסים לכנען, את הקרב ביריחו, את הקרב בעי, איזה אסטרטג מוכשר הוא, איזה מפקד מוכשר ונערץ. אז לכל מנהיג יש תכונות חיוביות, תנסו לזכור בעיקר אותם. תודה שהשתתפתם בשיעור. נתראה בשיעור הבא.